בתוך לנביאים זה מוישה המשובח שבמלוכים זה דוד אטומו יציקו למה שיוסו מוישה עושו דוד המשובח בנביאים זה מוישה המשובח שבמלוכים זה דוד אטומו יצא כל מה שיוסו מוישה עושו Israel ve'al Yehuda Ve'David molach al Israel ve'al Yehuda Moshe hoitzi es Israel mi'mitzrayim Ve'David hoitzi es Israel mi'shibudaluyoy Moshe nosan chamisha chumshei toira le'Israel Ve'David nosan chamisha sifrei tilim le'Israel המשובח שבמלוכים זה דוד אתה מוציא כל מה שיוסו מוישה עושה דוהבים מוישה מולך על ישראל ועל יהודו ודוד מולך על ישראל ועל יהודו מוישה הוציא אס ישראל ממצרים ודוד הוציא אס ישראל משיפוט שנוסן חמישה חומשי תוירו לישראל ודוד נוסן חמישה ספרי תילים לישראל שובח בנביאים זה מוישה המשובח שבמלוכים זה דוד אטומו יצא כל מה שיוסו מוישה עושו דוד